אתה ילד חדש בגן? איך קוראים לך? אלעד. לי קוראים ענבר ואני הכי הרבה זמן מכולם בגן. אז הכי כדאי לך לשחק איתי. אתה רוצה תופסת? חכי רגע. איפה אני? בגן. חשבתי שאתה ילד שבא לתמיד. לא מלי שלא יודעים כלום. אני לא רוצה לדבר איתך. למה? חכי. למה אתה רוצה לדבר איתי? כי אתה תיעלם. מה זאת אומרת? חכי. אם אני אשחק איתך, תסכימי לדבר איתי? אולי. איזה משחקים אתה מכיר? ענבר, כמה פעמים אמרתי לך, לא מדברים עם זרים. את לא מחליטה עליי. בוא נלך. אני לא מדברת עם ג'ניה. אתה יודע סבתא סורגת? קצת. אז כמה זמן כבר בגן? המון המון המון. כל כך המון שכבר גדלתי. מאז שבאו הטרקטורים הגדולים והשופלים ובנו את הגן שעשועים. חשבתי שזה יהיה הכי כיף בעולם לגור בגן שעשועים, אבל זה משעמם שלא באים ילדים חדשים. אז למה את הולכת לגן אחר עם עוד ילדים? אי אפשר. אמא אמרה אסור ללכת לגן עם בר, אסור ללכת. עד שיבנו הכל, אבל אני אמרתי לטליה, את לא מעיזה ללכת לגן שעשועים? וטליה אמרה, אני כן מעיזה, את לא מעיזה. אז הלכנו. וטליה אמרה, את לא מעיזה לעלות על המגלשה, ואני אמרתי, אני כן מעיזה. ועליתי עוד, וטליה אמרה, די, תרדי. ועליתי עוד, וטליה אמרה, די, תרדי, ועליתי עוד. ואז המגלשה נפלה, ואז היה לי כואב, ואז הייתי מתה. נו כבר, תורך. תורך. אני לא מת. אתה כן. אני לא מת. את שמעת אותי? אני צריך להתחתן מחר. אני לא מת. אתה כן מת. אתה מת ואני מתה, וג'ניה מתה, ואוריאן מתה, והילדה החדשה שלא מדברת עם אף אחד מתה, ואנשים שלא יודעים כלום ובאים ונעלמים מתים, ואתה כמוהם, אתה תעלם ואני אשאר לבד עוד פעם. אלעד! אלעד, יא דפקט, לך משם! אלעד! ילדה, חכי. עינת. אמרתי לך כבר, קוראים לי ענבר. גם היא מתה? כן. איך את יודעת? כי אני ראיתי שהיא נהייתה מתה. היא והאיש באו לפה והיא אמרה, מה אתה רוצה ארנון? מה אתה רוצה? והם רבו, והוא פישט את המכנסיים שלה ואת התחתונים לגמרי וישב עליה. והיא צעקה, והוא שם את היד שלו בפה שלה ככה, והיא נהייתה אדומה בפנים לגמרי. והוא הלך והיא לא זזה כל הלילה, המון זמן. ואני אמרתי לג'ניה, תראי, תהיה לנו ילדה חדשה. ובאו ילדים וראו את הגוף שלה וצעקו, ובאו משטרה המון ולקחו את הגוף שלה, והיא נשארה. אבל היא לא מדברת עם אף אחד, וזה לא כיף. הוא לא ראה אתכם? האיש? האנשים שלא נהיו מתים אף פעם לא מסתכלים עלינו. לפעמים אני עושה בכאילו שאני משחקת עם הילדים שמשחקים במתקנים, כמו שהייתי משחקת בגן סימה כשגם אני הייתי ילדה ועוד לא הייתי מתה.
אבל זה רק בכאילו, כי הם לא מסתכלים לי אף פעם. אתה יכול לנדנד אותי בנדנדות? יו, איזה חומר, אחי. אלעד! אלעד, יא דפקט, לך משם! אלעד! נו בוא כבר! לפני שתעלם! גם כן מסיבת רווקים, ראו תהרוג אותנו. הוא מחוק לגמרי. הרשטיין, מה נתת לו? יואו! אלעד, בוא לאן אתה הולך? יואו, איזה חומר, אחי. אלעד! אלעד, יא דפקט, לך משם! אלעד! בואי מתוקה שלי. ז'ני יצננן אותך. אמרתי לך, לא מדברים עם זרים. רק מבינים והופה, אין יותר. ז'ני תישאר איתך. ז'ניה לא מוכנה הולכת. Strange avenues where you lose all sense of direction, and everywhere is Main Street in the winter sun. The wino sleeps, cold coat lying with the money section, looking like a record cover from 1971.